שלום, אני עומדת פה בהר הבית בצד המזרחי, ופה לכיוון מערב זה הכניסה לבית המקדש. אם תסתכלו, תראו שם קשתות, והקשת השמאלית ביותר זה המקום של שער ניקנור. שער ניקנור הוא מתקופת בית שני, והכניסה הראשית מעזרת הנשים לעזרת ישראל. זה שער מפואר מאוד, יש תיאורים במקורות היהודיים של שער אחד השערים הכי מפוארים בהר הבית, והוא עשוי שתי דלתות נחושת. ובתוספתא יש עליו סיפור מאוד מרתק ומאוד יפה. בעצם השערים נקראים על שם ניקנור, יהודי צדיק שתרם אותם. ניקנור נסע לאלכסנדריה במצרים כדי להכין, לתרום למקדש, להכין שערים מפוארים. והוא הכין שם שני דלתות נחושת מדהימות. וחזר איתם לארץ ישראל. ובדרך הייתה סערה גדולה בים, והאונייה התחילה להיטלטל, כמעט טבעה, והמלאכים נכנסו ללחץ ורצו להקל על העומס בספינה, וזרקו את אחת הדלתות האלה לים. וניקנור נלחץ מאוד, הוא תפס את הדלת השנייה ואמר, אם אתם זורקים את הדלת הזאת, תזרקו גם אותי. הדלתות האלה חייבות להגיע, הדלת הזאת לפחות חייבת להגיע למקדש. הם ויתרו על... והשאירו את הדלת, וכל הדרך ניקנור הצטער שדלת אחת הלכה לאיבוד. אבל כשהגיעו לנמל יפו, הוא ראה פתאום שהדלת השנייה שזרקו אותה נתפסה מתחת לספינה והגיע גם כן. והוא הביא אותם לבית המקדש ופה הם עמדו. וכמו ניקנור שתרם לבית שני, אנחנו עומדים לקראת בניית בית שלישי. וגם לנו יש אפשרות לתרום ולהיות חלק. יש הרבה ארגוני מקדש, הרבה ארגוני הר הבית, וכל אחד יכול לפנות ולראות איך הוא יכול לתרום, איך הוא יכול להתנדב ואיך הוא יכול להיות חלק מבניית בית שלישי. אפילו ברמה של העלאת המודעות לבניין המקדש על ידי העברת הסרטון הזה לכמה שיותר אנשים.